Israel. Learn English podcast with Safa Shelley, the world's best language school. Let's go. ברוכים הבאים לפודקאסט של שפות שלי, בית ספר לאנגלית ושפות נוספות המוביל בישראל. I'm happy to be back on this Purim special. Purim. It's Purim. חג שמח, Josh. חג שמח. All right, dude. Good to have you on the podcast. Thank you for the משלוח מנות today. ריגש אותי מאוד. Only the finest shana. Yeah, Josh gave me like a bottle of shone. That's how you say it? Yeah, shone. Shana. You see, It's African. It's very good wine, and I appreciate it. And thank you so much, bro. It really means a lot to me. Yeah. אז זה דבר ראשון, נגיד רבה לג'וש, משלוח מנות, ריגש אותי היום מאוד. אם זה פעם ראשונה שאתם מזינים לפודקאסט שלנו, אז קודם כל חג שמח. חג שמח. דבר שני, where the hell have you been? אנחנו מתמחים בלמד אנגלית מדוברת בכל הרמות. אנחנו גם, this podcast is the most listened to podcast for English learning in Israel, Josh. So credit, good job to us. Awesome. And אם אתם מעוניינים לשמוע עוד פרטים על מה אנחנו עושים כאן בשפות שלי, אנחנו מלמדים הוראה פרטנית אחד על אחד או זוגית, בכל הרמות, גם לתחום העסקי, גם לימוד אקדמי ופסיכומטרי, וכמובן אנחנו נעזור לכם סוף סוף להגשים את החלום ולהתחיל לדבר. תמיד תזכרו, מי שלומד מדבר. There's no shortcuts in life, you gotta make a move. First step is get out there and get started. עשו איתנו קשר ב-053-550-1976, אנחנו זמינים גם בוואטסאפ, and we'll be happy to hear from you guys, גם פידבק כללי. עכשיו, לג'ושוע יש היום נושא מאוד מאוד מעניין, אוקיי? אנחנו הולכים לדבר קצת על ההגייה וכל מיני דברים ג'ושוע עוד מעט יסביר. It's really awesome episode. So stick around, אם אתם נמאס לכם מהאינטרו שלי, אבל stick around, זה הולך להיות מעניין. ולפני שאנחנו ניכנס לזה, אני הולך, because it's a חג, and it's a Jewish חג, and there's a little bit, people look for spirituality, and I'm going to share with you a nice little story ששמעתי. Are you up for it? Yeah. Okay, it's like a good example. So the example I heard this week was like two babies. Okay, if there's any word which you think will be difficult for listeners, tell me what's that, and I'll translate to Hebrew. Okay. Okay, so there are two babies, and שתי תינוקות, two babies in the womb. What's a womb? Womb זה רחם. In a woman's rechem, two babies inside the womb, like two twins, like my boys, actually twin boys, as you told me, and they're in the rechem. So the one twin says to the other twin, Yeah. What do you think happens when we get out? What do you think happens outside the womb? Yeah. Do you think there's life outside the womb? And the other baby says to him, I don't think so. I think once we get out of here, that's it. It's over. It's just blackness. Yeah. There's absolute nothingness outside the womb. So the other baby tells him, don't you think אתה לא חושב that maybe we could finally use our legs and we could maybe walk and use our hands that we have? Yeah. Okay, and we could sense and breathe and see things. So the other baby says, I'm absolutely certain that once we leave the womb, okay, all we can see is the womb. All we know and we feel is the womb. Our world is the womb. Our world is the womb. Once we exit the womb, it's really, really obvious. Yeah. Okay, and secondly, we are being fed by the umbilical cord. What's an umbilical? How do you say that in Hebrew? Umbilical cord זה מה שמאזין את התינוק הצינור הזה. I don't know how to say it in Hebrew. What is the umbilical cord? All right, it just popped into my head. It's not the chut, which is a string. It's חבל, which is like the rope in Hebrew. חבל הטבור. חבל הטבור. Tabuli. טבור. טבור. חבל הטבור. All right, that is like the umbilical cord. We call it the umbilical. Can you pronounce it for us? Umbilical. Cord. Umbilical cord. All right, nice. And זה בעצם מה שמזין אותנו. So the baby is like, we connected to the umbilical cord, לחבל הטבור, זה מה שמזין אותנו. This was gives us life. The moment we stop, we out of this חבל הטבור, it's basically going to be over for us. So another baby looks at him, tells him, listen, do you not think that maybe we're going to get out of here and we're going to meet mom, our mother? Don't you think we're going to meet our mother? So the other baby says, do you really believe in the mother? Do you really believe there's a mother? Do you? Yeah. Don't you see that we're in the womb? There's nothing besides the womb. Yeah. So now the baby tells them, listen, if you listen carefully, you may actually be able to hear our mother. Yeah. And I'm pretty certain once we leave the womb, we're going to go into a new existence where we can breathe, walk, use different senses, and we're actually going to meet our mom. Okay, so the reason why I shared this with you, it's profound. There's two ways to look at it, because right now, בעולם הזה,
we're in the womb. אנחנו בחבל הטבור, inside the womb. And it's one way of looking at it. You may see what happens when we leave the womb. You may say, well, just blackness. On the other hand, you may say, I'm leaving the womb to meet mom and to see something great and use different senses and use different things that I've gained. And that's from a spiritual perspective. Wow. ככה סיפור קצר. Very good סיפור. That was a good story. All right. Something just for food for thought. Yeah. Wow. And yeah, I thought it was a little bit profound. Deep. It was all right, let's get started today with some pronunciation. Josh has got an exciting episode for us today. So what we're going to talk about today is זמן עבר עם פעלים, right? So איך לבטא פועל בזמן עבר? אז קודם יש לנו משהו קוראים את זה יוצא דופן, שזה מילים כמו run ו-ran, רצתי, I ran, שאנחנו לא נדבר עליהם היום דווקא. אנחנו נדבר על פעלים שאנחנו מוסיפים ED בסוף, נכון? אז אלה מילים, אז קודם כל, לכל מי שמקשיב עכשיו, אם לא ידעת, when we take a פועל, and we want to say it בזמן עבר, אנחנו מוסיפים את האותיות E ו-D בסוף. עד, אפשר לקרוא את זה ככה, כמו השם, עדי, כיצד. אבל אנחנו לא תמיד קוראים או מבטאים את המילה עם הציל עד בסוף. ואני רוצה עכשיו, היום, להסביר לכולם, איך אנחנו יודעים אם הציל הוא עד או הצלילים האחרים. אז קודם כל בואו נדבר על הצלילים הקודמות. אז what are the sounds that ED can make? אתה יודע? Yeah. מה? Let's go through them. So I'll give you, אני רוצה לתת לך פועל ותופך את זה להיות זמן עבר, אוקיי? אוקיי. So עם ה-ED, אז הוא מוסיף עכשיו, אני אתן לו פועל, והוא יוסיף למילה ED, והוא יבטא את זה בצורה אולי לא איך זה נשמע. אז המילה הראשון זה wait. איך אומרים wait לחכות בזמן עבר? חיכיתי. אומרים waited. waited. אז אנחנו שומעים דווקא את ה-ED הזו. waited, נכון? נכון. טוב. הצליל לו, אבל הוא עד בסוף. הוא עד, נכון? הצליל נשאר אותו דבר. ED, רואים ED, אומרים עד, נכון? אוקיי. ככה זה. מה עם המילה, בוא נגיד, להסתמך, to rely. To rely, להסתמך. הסתמכתי. אז ה-relied. relied. מה אנחנו שומעים בסוף? אנחנו שומעים עד? לא. מה אנחנו שומעים? רק ד. נכון? So, במילה זו, ה-E הוא שקט. נכון. משהו מעניין. אז קודם היה לנו עד, עכשיו רק ד בסוף המילה. ועוד מילה הוא לבשל, to cook. How do we say בישלתי? I cooked. One more time so everyone can hear. Cooked. אם אתם שומעים את זה נכון, אתם שומעים עכשיו את הצליל של תף או תת או T. נכון. אבל כתוב לנו C-O-O-K-E-D, עד. אנחנו לא נגיד cooked. לא אומרים cooked. אנחנו נגיד cooked. נכון. אז זה יכול להיות מאוד מבלבל למישהו שהוא לא מדבר אנגלית כל יום, אבל הוא קורא את זה המון, נכון? That's a bit of a going down the rabbit hole. כן. הוא נכנס ממש לתוך הבוע היום. We're going really down the rabbit. מה זה להיכנס? How do you say? איך מה מסביר going down the rabbit hole? דיברנו על זה בכמה פודקאסטים דווקא, אני זוכר. But גרר שאת זה לא, לאנשים חדשים. To go down a rabbit hole means בעצם להיכנס ממש לעומק. ממש למשהו. לגלות אמת פתאום. לגלות אולי את האמת, אבל הוא לגלות שזה בעצם שקר. או לא מה שחשב. או שחור. שזה בעצם אין סוף הזה, תמיד יש משהו חדש. ללמוד. נכון. אבל בעצם באמת, to explore all the possibilities. אז, אולי אתה... שנייה, I just want to sum this up. זה, תקשיבו, זה ממש מרתק, גם לאנשים שדוברי אנגלית שפת אם, לפעמים לא שמים לב לזה, כאילו, שיש לנו כל מיני סוגים של עד, אוקיי, ED בסוף, בזמן עבר, יש לנו כל מיני צלילים, דרכים לבטא את זה. אחד זה עד, אחד זה פשוט ד בסוף, אחד זה ת. אז קודם כל, למה אני אמרתי שאנחנו צוללים כאן למשהו ל-rabbit hole? כי לישראלים, וגם לדוברי אנגלית שפת אם, דוברי אנגלית שפת אם, they know it instinctively. אנחנו לא אפילו חושבים על החוקים. לא חושבים, פשוט יודעים לראות את זה נכון, we shoot it right. אנשים שהם לומדים את השפה, כמו דוברי עברית, הם צריכים לדעת בדיוק מתי, איך אני מבטא את זה, מתי אני אומר עד, ומתי אני אומר ד, ומתי אני אומר ת, אוקיי, בזמן עבר עם הפעלים. אז ג'וש הולך לתת לכם כמה טיפים,
שאני יודע, הוא מלמד אותם, and the absolute mind blowers. My mind was blown, Josh. כן, כן, זה משהו שלא יודעים את זה, כן. כן, לא לומדים את זה, לא מלמדים את זה בבית ספר, לא לומדים את זה בשום מקום. You only hear it here. רק אצלנו. רק אצלנו, and you'll hear it from the maestro himself. The master. The master himself. Go for it, let's hear it. אוקיי, so איך אנחנו יכולים להתייחס על זה? זה דווקא די פשוט אם אתה חושב על זה. אז קודם, כמו שאמרנו, יש לנו את הצלילים עד, ד ות. אז מה אני רוצה לחשוב עליו עכשיו? זה כמו האותיות בכללי. דיברנו פעם לפני המון זמן על אותיות ניקוד, נכון? נכון, תחפשו את הפודקאסט. כן, תחפשו שדיברנו על אותיות ניקוד. אבל קיצר זה כזה אותיות כמו A, E, I, O, U. ולמדנו שלכל אות ניקוד יש לו צליל חזק וצליל חלש, נכון? אז הצליל חזק של A הוא A, והחלש הוא A. אני גם יכול להגיד לכם משהו, שאותיות לא ניקוד, יש להם סוג של צליל חזק או צליל חלש, אבל זה בעצם אות אחר. אוקיי, מגניב. so מה זה אומר? שזה בעצם, אם אתם חושבים על זה, וגם בעברית יש אותו דבר, אנחנו לא מתייחסים על זה בדיוק אותו דבר, אבל אפשר להתייחס לזה. תגידו, תחשוב על הצליל של האות ד', נכון? ד. ואחרי זה תחשבו על הצליל של ת' או ת', נכון? ואתם תמצאו שמאיפה אנחנו עושים את הצליל בתוך הפה, זה הלשון נגד מול השיניים, נכון? זה כמעט אותו מקום. ההבדל בעיקר זה שאנחנו מוסיפים בס בתוך האות של ד', נכון? ד. אם אתה אומר את הצליל של ד', אתה מרגיש את זה בחזה שלך, נכון? ד'. אבל אם אתה אומר ת, פחות. נכון? סופטר. אז אפשר להתייחס על האותיות האלה כמו הם אחים. או בני דודים, מה שבא לך, אבל יש לנו קשר, אחד הוא חזק ואחד הוא יותר חלש. אוקיי. אז בואו נחזור עכשיו לצלילים של ED, ד, being עד, ד, או ת, right? עד, ד, או ת. אז אני רוצה קודם לחשוב על מה שהכי חלש, מה הצליל הכי חלש בין הצלילים עד, ד, או ת? עד, ד, או ת, זה חיצש. נכון? כי זה ת, אין בס בזה. כן, זה ת. זה רגוע. אז אתה יכול לחשוב כמעט חוץ מהפעלים שהם בעצם יוצאי דופן, כל ran, wrote, כל המילים האלה שאנחנו לא מדברים עליו, אם אתה מוצא פועל שבזמן הווה מסתיים עם צליל שהוא בעצם חלש, כמו ת. איך אתה יודע אם זה צליל חלש? תגיד את הצליל ותוסיף בס לזה. אם כבר יש בס, זה לא צליל חלש. נכון. עם בס, זה צליל חלש, נכון? אז תן לי צליל חלש, לא משנה מה. jumped. אז שמסתיים עם איזה צליל? פה. אז לכל המאזינים שלנו, תחשבו שנייה, אני אתן לכם שנייה, מה הצליל החזק של האות פה? ב. האות בי. אז בואו נקפוץ למילה שמסתיים עם האות בי. grab. מה זה to grab? לתפוס משהו. לתפוס. לא למשוך משהו. למשוך, כן, בדיוק. אז אם אומרים שעשיתי את זה בעבר, אני אומר grabbed. למה זה מסתיים עם ד? כי הצליל D הוא צליל חזק, וחזקים הולכים ביחד. אוקיי. אז grabbed, ואז jump. אתם שמעתם את זה? פה הולך עם T, כי האלה צלילים חלשים. תקשיבו, טריק מטורף. כן. באמת מטורף, זה פשוט ייתן לכם, ישפר לכם אם אתם מבלבלים, איך לבטא, but I can tell you from experience, I mean, המון דובר עברית, just don't say it right בזמן עבר פעלים at all, אז ייתן לכם דרך מאוד מאוד מהירה להתגבר על זה, לכו על החלש, אם זה משהו חלש. הוא הולך עם עוד חלש, הוא הולך עם ת. היא הולך עם ת. So, אם הפועל מסתיים עם צליל חלש, אות לא ניקוד חלש, שבעצם אות שחסר לו בס, צליל, מה הצליל החלש של האות Z? לדוגמה, עם המילה to whiz by, זה כזה ללכת מאוד מהר. To whiz, אז אם אמרתי את זה בעבר, I whizzed. אז Z, מתי שומעים את הצליל של Z? אנחנו מרגישים את זה בחזה. אז whizzed. מה הצליל החלש של הצליל Z? S. אז תן לי פועל שמסתיים עם האות S. צליל שמסתיים עם האות S, או פועל שמסתיים עם האות S, kiss. kiss. אז איך אומרים את זה פועל בזמן עבר? kissed. אז שמעתם שהמילה kiss מסתיים עם ס, אז הצליל של ED חייב להיות ת.
זה מאוד מאוד קל. אז יש לנו, אולי אתם חושבים, אז סבבה, זה... בוא נעשה עוד אחד, דוגמה של... אני יודע שיש לנו גם... בוא נעשה שנייה, בוא סתם נבחר עוד רנדומלית, ונראה אצלי חזק חלש. איזה צליל, כן, לא משנה. קיי, תן לי קיי. אז we can do... קיי זה חלש או חזק? בואו ניתן לאנשים שמקשיבים חלק לחשוב על זה, נכון? אתה שומע, אתה מרגיש המון בס בחזה, אתה מוסיף בס לאות הזו? לא. אולי קצת, אבל תוסיף בס לצליל הזו. ג. אז זה הופך להיות ג. ג זה חזק. ג זה גימל או ג'י זה חזק של הכ. אוקיי. אז so we know that כ מסתיים עם צליל ת. So cracked. How do you say to crack something? לשבור משהו. שברתי. לעשות כן. זה לעשות שבר קטן. אז I cracked it, right? ת. אבל אם יש לנו פועל שיש G בסוף, like brag. Brag. What does it mean to brag? brag זה להשוויץ. אז הוא השוויץ, he bragged. That's what you do now. You're basically bragging with I feel like I'm bragging. Well, I'm trying to share. I'm trying to be a little humble. Brag. All right, nice. That's pretty amazing. Okay, now I want to ask you a question. How do we know about the EDs though? Like like the TEDs. Yeah, the TED. The TED Talks. Very, very good. So, and this is actually easier. I kind of did this approach. I gave you guys the hardest part first. The easiest part is איך אנחנו יודעים אם פועל מסתיים עם הציל לא ת ולא ד, אבל עד, כמו עדי, נכון? או בעצם אנחנו קוראים, זה בעצם אם הפועל מסתיים עם הציל T או D. That's it. זהו, נכון? וההגיונות מאחורי זה, כי כבר אמרנו ש-T ו-D קרובים, זה מאותו מקום של הפה, פשוט אחד יש לו יותר בס. נכון. אז אלה כבר צלילים כבר קרובים לצליל D. D זה כבר D, ו-T זה כבר קרוב ל-D. אז לא נשמע הגיוני להגיד, לדוגמה, רציתי בזמן עבר, לא הייתי אומר, I wanted, כי T ו-D כבר קרובים, אז אנחנו חייבים להפריד את ה-T וה-D עם ה-E. אז I wanted. I wanted. I רציתי. או I dreaded. I dreaded. מה זה dread? אני מפחד נורא ממשהו. מפחד ממשהו. Like really afraid. אבל זה כזה בציפייה. אתה מפחד ממשהו כי אתה מצפה את זה. מצפה למשהו real bad to go down. Some horrible stuff to go down. Dread. All right. That's amazing. So let's do maybe 2-3 examples to wrap this one up. So, something else that we can also add to this, because יש לנו פעלים שלא מסתיימים עם ציל אות לא ניקוד. אז מה עם הפעלים כמו לטגן, fry, נכון? If you fry something, how do we say בזמן עבר? אז אי אפשר להוסיף בס, נכון? לציל Y, נכון? אז רוב הזמן, אם זה צליל חזק, שזה מסתיים עם I, הציל Y, שזה, fry, I חזק, אבל זה Y, נכון? אז אנחנו מוסיפים ED. או לפעמים אנחנו שונים את הפועל, או שונים את the way we spell it. את איך אנחנו כותבים את זה. So לדוגמה, to try, T-R-Y, זה לנסות. אבל ניסיתי, זה T-R-I-E-D. זה כמעט יוצא דופן. Almost. כן, סוג של, כן. אבל המילה play, לשחק, P-L-A-Y, אנחנו רק מוסיפים ED. played. אוקיי. Right? וההגיונות מאחורי זה גם בגלל ש-play יש לנו שתי אותיות ניקוד. ו-try זה רק מסיים עם אות ניקוד אחד, שזה Y. Y סופית, שזה אות ניקוד. Right? All right. Okay. יוד סופית כזה. יוד סופית. יוד בסוף. Right? זה צליל אות ניקוד. I. Okay, so אם יש לכם בעצם עוד ניקוד שהיא לבד, כמו try, T-R-Y, יש עוד ניקוד אחד. Spy, you just add an ED, spied. לא קוראים את זה. Just you actually change the spelling, אתם מחליפים את ה-Y ל-I, ומוסיפים ED, ורושמים את זה פשוט עם ה-D, spied. אוקיי, עכשיו, if you have שתי אותיות ניקוד, play, enjoy, N-J-O-Y. אוקיי. enjoyed. enjoy, A-E-N-J-O-Y-E-D, אבל ה-E-D, ה-E הזו שקט, אומרים enjoyed. All right. And also if we have play, which is like A and Y together, then you say played.
Okay, amazing. All right, that pretty much sums up this episode. Josh, I had a fun time. I learned a lot of new stuff. גם כדובר אנגלית שפת אם זה מדהים. You are the pronunciation and Higia master. Okay, the Higia ninja. I'm trying. This is amazing. This is really is amazing and powerful stuff. כמובן, if you guys want to learn more, get more details, get in touch with us. Learn with amazing team like Josh and our amazing staff here. Yeah. צרו איתנו קשר ב-053-551-976. We are available by WhatsApp, phone us in, or hate mail goes to info@safotri.co.il addressed to Josh directly. And no, I'm kidding. And that same joke. So, you know what? Yeah. I'm going to surprise you. Oh, okay. ואני אספר לך משהו שאף אחד לא יודע, and you don't know this either. I'm ready. Okay, there is no hate mail. There's no hate. There's only פרגונים, honestly. Only. And Okay. we only fan mail, we appreciate it very much. באמת, תודה לכם. And the producer, מפיק, Oh, yeah. that bald guy with the glasses in Yeah, the yeah. back, Like he's tapping to the sun. he's doing a Walking Dead banging against the wall, Yeah. like with his head. So, okay, so we have to end this episode for today. Yeah. We'll see you guys again. You know what's happening on the 19th of March? What's happening? You don't know? No. You seriously, you don't know? It's the day after the 18th. Okay, 19th of March is the next time me and you will be recording an episode. Hopefully. Okay, we'll see. Bezrat Hashem, yeah. Bezrat Hashem, we'll see. This episode that you listen to today, actually every episode that we do goes live כל יום ראשון ב-5 בבוקר. Why do we launch it יום ראשון 5 בבוקר? So you guys get an early rise, get started on the right foot. Josh is well into sleeping in his 8th, 3rd or 4th dream at this stage. But Yeah. for those early wakers, Well, it takes time. The podcast has to go through the military censor, so until it comes live, if you guys wake up early, you'll be hitting this episode on Sundays. Have yourself a wonderful week. Be productive. Always keep learning and growing. A pleasure being here, Josh. Thank you for coming on. Thanks for Chag Sameach, brother. Chag Sameach. Chag Sameach. Happy Purim. We'll see you guys again next week. Bye-bye.